יש תקווה, אי אפשר לוותר על תקווה. רון הוא חלק ממני, אני לא יכולה לוותר על רון. אני לעולם לא אוותר על רון, ומבחינתי מדינת ישראל מוכרחה להמשיך לעסוק בעניין של רון. הגיע המידע שמפרט מה מצבו של אורון ואיכן הוא מוחזק בשנים, בשנים מסוימות שהן בשנים האחרונות. היא הייתה רק בת שנה ושלושה חודשים כשנפל אביה בשבי, ותמונתה על כתפיו נחקקה בזיכרון. סמלת יובל ערב. תודה. קשר שלי עם אבא, והיום אני לא יודעת מה המשמעות של המילה אבא בעצם. רון בחיים, רון יושב הביתה. אני עוד אחבק אותו. בגיל 68, וללא הידיעה מה עלה בגורל בנה, נפטרה אתמול בת יערד. 10 מיליון דולרס. We have the money if you have the information. انا عندما ابحث في بعض الاماكن التي احتمل انه لو مات لدفن فيها. אם אין רון, אז אין דיראני. אם אין מידע על רון, אז האיש שעשה את העוול הנורא הזה לרון לא הולך הביתה. קוסת רון ערד יתום תחריג'ה מן חילל פקרת המרחל האולה ומרחל הפן. ויש לעשות כל מאמץ לא לשחרר את דיראני, במידה שמתקיימת כזו עסקה, על מנת שניתן יהיה לקבל איזשהו מידע על רון. בני אומר ועדי שבוע.